תאונות הדרכים הינם הגורם מספר 1 למוות בישראל. מדי שנה נהרגים בכבישי הארץ כ-520 אנשים בממוצע ונפצעים כ-15,000 איש. העלות הכלכלית השנתית של תאונות הדרכים מוערכת ב-12 מיליארד ו-600 מיליון שקלים בשנה. 95% מתאונות הדרכים נגרמות כתוצאה מטעות אנוש, מרביתן מרשלנות ואי כיבוד החוק. מדי שנה משטרת ישראל יוצאת למבצעי אכיפה רחבי היקף בניסיון להגביר את אפקט ההרתעה בכבישים, במסגרתם נרשמים למעלה ממיליון דוחות תנועה. למשטרת ישראל אין מספיק תקציבים וכוח אדם להיות בכל מקום ובכל זמן. מחקרים מראים כי ישנה ירידה במספר התאונות בכבישים שבהם מותקנות מצלמות אכיפה. לפיכך, כשמדובר בעתיד ילדינו ויקירנו, מוטלת עלינו האחריות למקסם את האמצעים העומדים לרשותנו על מנת לבצע תפנית חדה בתרבות הנהיגה. כיום הופך הרכב לתחנת מולטימדיה ניידת שבה מותקנים טלפונים ניידים המאפשרים ניווט לווייני וגלישה באינטרנט. מטרתנו היא לרתום את הטכנולוגיות הקיימות בעולם הרכב לטובת המלחמה בתאונות הדרכים. בשיתוף המשטרה והרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, ברצוננו להקים מערך אכיפה אזרחי לעיבוי האכיפה בכבישים ולהוביל לשינוי בהרגלי הנהיגה תוך שיתוף האזרח והפיכתו לנאמן בטיחות בדרכים. אנו מאמינים כי רק באמצעות מערך אזרחי נאמן חוק נוכל לבצע שינוי משמעותי בתרבות הנהיגה בישראל. בעזרת פיתוח מערך אכיפה אזרחי ייחודי מסוגו, נוכל אנו הנהגים לתעד עבירות תנועה הנקרות בדרכנו במהלך הנסיעה, לשולחם לאתר ייעודי של משטרת ישראל, אשר תקנוס את הנהג העבריין הנראה בתמונה. בכך נוכל להפוך כל רכב של אזרח פרטי לניידת אכיפה בשירות החוק. כיצד זה פועל? התקנה פשוטה של מצלמת וידאו זעירה על גבי שמשת הרכב תאפשר לנהג לתעד עבירות תנועה הנקרות בדרכו במהלך הנסיעה. תיעוד העבירה ייעשה באמצעות לחיצה על כפתור שמור, לאחר שהנהג זיהה עבירה שהתרחשה לפניו. פעולה זו תשמור על גבי כרטיס הזיכרון את הדקה האחרונה שאותה תעד המכשיר, בצירוף מיקום GPS, מהירות נסיעה, תאריך ושעה. כרטיס הזיכרון הנייד יאפשר לנהג לשגר את הסרט או להורידו למחשבו האישי, ומשם לשלוח את תיעוד העבירה לאתר משטרת ישראל. מערכת הניהול תזהה את נאמן הבטיחות ותפנה את העבירה לטיפול. כל דיווח ייבחן על ידי קצין משטרה מוסמך, ובמידה ותוכח העבירה, יישלח מיידית דוח לנהג העבריין. מערך שיתוף הפעולה בין משטרת ישראל, הרשות לבטיחות בדרכים והאזרחים שומרי החוק יוביל למזעור תאונות הדרכים. היכולת להפוך כל רכב על הכביש לניידת אזרחית תגביר את אפקט ההרתעה. אחריות אישית הופכת את הנהג גם לאוכף חוק וגם לשומר חוק פעיל ובעל מודעות עצמית לנסיעה בטוחה. מערך אכיפה אזרחי יביא לתפנית חיובית במלחמה בתאונות הדרכים, להצלתם של מאות חיי אדם, לייעול מנגנון האכיפה מבחינה כלכלית, ואף לחיסכון של מיליארדי שקלים לקופת המדינה. לשם השגת מטרות אלה, התחלנו בגיוס משאבים לשם הפקת פיילוט בשיתוף משטרת ישראל ומערך המתנדבים האזרחי. Blue Icon, כי השינוי מתחיל כאן ועכשיו, בדרך ארץ שלי ושלך.